טוב, שלום וברכה לכולם, ששי הוא נשמת אבי מורי נשמתו עדן, וגם לנשמת דבורה בת מוסדס, וגם לנשמת זמירה בת סעידה, בתוך כלל הנפטרים בעם ישראל. נמצאים ממש בפרשת לך לך, ואנחנו לומדים לימוד גדול מכל ודאי כל פרשה ופרשה, כמו שבעל התניא כבר כתב ואמר שצריך לחיות עם פרשת השבוע, הכוונה שבמאורות שאנחנו כתובים לנו בפרשה, אז ודאי יש מאורה, יש לימוד שאדם יכול לקחת איתו לאותו שבוע, וניסיונות שאולי אדם מתנסה כשהוא כתובים בפרשה, שאדם ודאי יכול לקחת איתו ויקרו לו, והוא אמור להתנסות בהם. ככה, בן איש חי כותב שגם אם אדם עולה לתורה, איזו עלייה מסוימת, כי לפעמים אדם מנסה לקנות איזושהי עלייה ולא עלתה בידו, מישהו הוסיף עליו וכולו, ומחליט לעזוב. ואתה בסוף קונה עלייה אחרת שאולי אותה לא תכננת ולא רצית. זאת אומרת, בן איש חי, למה, מדוע? כי בעלייה הזו שאתה כן עלית, יש לימוד גדול שאתה צריך ללמוד מהעלייה שדווקא אתה עלית. לימוד גדול, אדם יעיין בפסוקים, יעיין במפרשים, ויראה ויחפש מה האלוקים דווקא מדבר איתו ומה אומר לו דרך התורה. אנחנו רואים בפרשה שלנו, כמובן, תחילת העם היהודי, שממנו אברהם אבינו התחיל את הכל, הניסיונות שמתנסה בהם אברהם אבינו ועומד בכולם, כי רק מי שצולח את ניסיונות העולם הזה ומצליח לעמוד בהם, הקדוש ברוך הוא מגדל אותו, מרומם אותו, מגביע אותו, כמובן לגבעים ולדרגות שלא כל אחד יכול לזכות אליהם, ולא כל אחד, כמובן, רק אם אדם מקריב מעצמו, אז הקדוש ברוך הוא מקרב אותו אליו, לריבונו של עולם. ולכן אותם 10 ניסיונות שבהם אברהם אבינו מתנסה בהם ועומד בהם, שאנחנו רואים אותם בפרשתנו, שאנחנו כמובן נקרא אותה השבת קרובה, יש בה לימוד גדול, יש בה לימוד גדול לדמותו של אברהם אבינו, לכל אחד ואחד, וכמובן דרך שבה אדם יכול ניתן לקחת מוסר גדול אליו לחיים שלו, ונשתדל בעזרת השם לגעת בכמה מהנקודות הללו, כמו שחז"ל אומרים לנו שאותם 10 ניסיונות מונים לנו חז"ל. הניסיון הראשון זה אור כשדים, הניסיון הראשון שאברהם אבינו עומד בו, כמובן נמרוד זורק אותו, את אברהם אבינו, לכבשן האש, ואברהם אבינו לא קורא לו שום דבר. דיון גדול היה בפמליה של מעלה, לא ידעו מה לעשות, אחות לנו קטנה ושדיים אין לה, מה נעשה לאחותנו ביום שידובר בו, אומר המדרש. אחות לנו קטנה, אמרו מלאכי השרת לפני ריבונו של עולם, שלא הייתה הרדה, עדיין לא הרתה סימני בגרות, נאמנות לפי האלוקים. ומה נעשה לאחותינו ביום שידובר בה? נעשה לו נס, לא נעשה לו נס. אמר הקדוש ברוך הוא, העלו את זה לריבונו של עולם. העלו את השאלה, לא ידעו הם להחליט. אמר ריבונו של עולם, אם חומה היא, נבנה עליה טירת כסף. אם דלת היא, נצור עליה רוח הארז. אם הוא חומה, הוא אדם עם דעות כל כך יציבות ולא משתנה. הוא לוקח על עצמו קבלות, הוא מולד לא לוקח רגל אחורה. הוא אדם שהוא יציב בדעותיו, יציב במעשיו, אף אחד לא יקנה את העקרונות שלו. בת שומון שומון שבעולם, מישהו יגיד לך, בוא תשתף איתי פעולה. כך איזה בקשיש, כך איזה משהו, תהיה שותף איתי. אבל כל מה שהוא מבקש ממך, אתה יודע שזה נוגע את העקרונות של צלם אלוקים שאמור להיות בבן אדם, זה נוגע את עקרונות את התורה, זה נוגע את העקרונות של עשית טוב וישר בעיני השם אלוקיך, אז שאף אחד לא יוכל לקנות אותך. אז חז"ל אומרים, עלו את זה לאברהם אמר הקדוש ברוך הוא, אם דלת היא, אם חומה היא, נבנה על דירת כסף, נבנה עליו מגדלים שלמים, אם דלת שנפתח ונסגר בדעות שלו, היום ככה, מחר ככה וכולו, יום מתחזק, יומיים נכשל, יומיים מתחזק, 3 ימים נכשל וכולו וכולו, אז זה דלת, פעם נפתח, פעם נסגר, נצור עליה לוח הרס, שים לוח הרס בתוך אש, כמה רגעים לא נשאר שום דבר. אבל אם חומה היא נבנה, אמר אברהם אבינו, אני חומה, ושדאי כמגדלות. אז הייתי בעיניו כמוצד שלום. ענה אברהם אבינו ואמר, לא רק אני חומה, אני ומי שיצאו ממני, יאירו את כל העולם הזה שלך, ריבונו של עולם. הייתי בעיניו כמוצד שלום, עשה הקדוש ברוך הוא שלום בין בשרו של אברהם אבינו לאש שלא קליטה, האש של בשרו של אברהם אבינו. ואנחנו רואים פה מה הקדוש ברוך הוא עושה למי שמוכן לזרוק את עצמו לאש. למען הצדק, למען האמת, לא יתכופף. הוא לא ייקח ויוריד את הראש שלו בשביל שום דבר. יש אמת, יש צדק, זה לא משנה מה המחיר שיגבה ממך לשלם, זה בכלל לא משנה. לא משנה מה גודל ההקרבה שתצטרך להקריב. מה כן משנה? שאתה עושה את הדבר הנכון. אברהם אבינו יודע מה נכון. הוא יודע בדיוק, הוא רואה את זה לנגד עיניו מה נכון. לכן, הוא כבר לא מתפעל משום דבר. צריך למות, מתים על, כי השם אמר, לא יעזור שום דבר. יארג ולא יעבור, זה עבודה זרה, זה בכלל הדברים שיארג ולא יעבור, גמרא בפסחים, חפי עמוד ב', סנהדרין ע"ד עמוד ב', אומרת שמה גמרא, 3 דברים יארג ולא יעבור, עבודה זרה, גלורת שפיכות דמים, בתוך כללם, זה כמובן עבודה זרה, שבהם נמרוד אמר לו, שאתה חבל לפסל או שאתה נזרק לאש, וראה שלא קורה לו שום דבר. לכן חז"ל אומרים לנו שזה הניסיון הראשון שנתנסה בו אברהם אבינו. לכן כמו כל מה שהיה כמובן שנשלח אותו למרוד לכבשן האש באור כשדים. לכן שני, לך לך מארצך, לך תעזוב את הכל, עזוב את הארץ, יש לך נדלן, יש לך רכוש, יש לך כסף, יש לך אדמות, יש לך תבואה, זרעת, השקעת 10 שנים,
לך לך, גיל 75, אתה... בשיא הזמן שלך, אתה רוצה לקצור את הפירות שלך ולראות, אתה סידרת את הילדים, את הנכדים, את כולם. לך לך, עזוב את הכל, לך. עזוב, כמו שהרבה יהודים מכל העולם, עזבו את כל מה שהיה להם בארצות הגולה, רק להגיע לארץ ישראל, רק לדרוך בה, בארץ אשר עיני השם אלוקיך בה מראשית שנה עד אחרית שנה. להיות בה, עזבו את הכל, לא היה חסר להם, שם היו חיים כמו מלאכים בגולה. אבל עזבו את הכל, באו לפה במעברות, באו לפה לקוחים, לא אכפת להם. למה? ארץ שמשה רבנו לא דרך בה את רגלו. משה רבנו לא דרך בה, אנחנו נדרה, לא נעשה הכל בשביל לבוא אלה פה. הקדוש ברוך הוא נמצא פה, עבירה דארץ ישראל מחכים הגמרא בבא בתרא קנ"ח. עבירה דארץ ישראל מחכים, אומרת שם הגמרא. מסרו נפש. לכן חז"ל אומרים לנו ניסיון שאני אלך לך מארץ לך, עוזב הכל, לא מעניין. יציעו לך בזמן שלנו, איזה ניסיון יש לך? אומרים לך בוא תעבוד, בעבודה כזאת וכזאת, המשכורת שלך פי שלוש. פי שלוש, אבל אתה יודע, העבודה היא לא כשרה, היא לא רצון. לא עובד בה, הולך, מסתפק במה שיש, ברוך השם, יש ברכה בפרנסה, לא צריך מעבר לזה. אתה תעבוד, קח ניסיון, פרנסה, ככה, תעשה משהו. מישהו יגיד לך, תשמע, אתה יש לך בית שם, נטוש, בקיבוץ שם. אז מה אתה מזכיר אותו בגרושים? בוא קח, תתחיל לגדל כל מיני דברים, כל מיני חומרים מסורים, סמים כאלה למיניהם. תוך הבית שלך, נלמד לך תעבוד, אני אתחלק ברווחים, מה אתה עושה שום דבר? מקום שאף אחד לא רואה, לא מכיר, אין עריכות, לא יצאו החוצה, התנועה בבית, לאף אחד לא ידע ממנה, אתה תרוויח מה שאתה תעשה בחמש שנים, אתה תרוויח בחודש. מה, תסתכן קצת, שום דבר לא קונה אותך. שום דבר לא יקנה אותך בכסף, לעולם לא, בחיים לא, העקרונות שלך ילכו לפניך תמיד. לך לך מארצך, נשא אברהם אבינו עמד בזה, לא שואל את הקדוש ברוך הוא כלום. שום דבר לא שואל את ריבונו של עולם. והיה רעב בארץ, גמרא מסכת נדרים. סמכת לדמות בית אומרת שם הגמרא, מי חשוב כמת, אומרת הגמרא, אני חשוב כמת. מישהו אני אומרת הגמרא, חשוב כמה זה אני, לא עניות שאנשים אומרים היום, חושב הוא אני, כי, לו, כי אולי הוא לא נוסע לשתי חופשות לשוויץ במערכה שנה, ואין לו שלושה רכבים, אז הוא קורא לעצמו אני. לא, אני, העניות שהייתה והעניות שכתובה, והעיר אהב בארץ, העניות שהייתה פעם, שם ישמו, זה אפילו לא קרוב לשום דבר, לשום דבר שאנשים חושבים מדמים, מדמנים לעצמם מה שיש היום. לכן הגמרא אומרת, אני חשוב כמת, לומד את זה מדתן ואווירם, ומתו כל האנשים. אומרת הגמרא, ירדו ממכסיהם, למד של אני חשוב כמת. כך הגמרא אומרת. שוב, זה לא עניות שיש היום. בסוף מסתדרים, עוברים את החוד, מסיימים אותו. בקודש קושי כזה, קושי אחר, אבל הקדוש ברוך הוא לא נותן לאף אחד לדבוע, מרים את כולם מעל המים, בסופו של דבר. זן את כל העולם כולו, אומרת הגמרא, בתחילת עבודה זרה, מבית סכנים עד קרני רמים, כל העולם כולו זן אותו, הקדוש ברוך הוא. הכל. והיא רעב בארץ, עמד בזה. למה יש אדם שהיא מגלל העוני, מה יעשה? ילך יגנוב בסוף. זה ניסיון. ככה רבנו אריזל כותב. כל נשמה של כל אדם תתנסה בעולם הזה. בין בניסיון העשירות, בין בניסיון העניות. הנשמה של אדם צריכה להתנסות בהכל. אז אתה תבוא בגלגול כעשיר, כאדם שלא חסר לך כלום, ואתה לא חושב מה אתה קונה, אתה קונה ומגייץ ועושה מה שאתה רוצה. לא מסתכל בכלל, לא על מחירים, לא על כלום. אתה קונה מה שאתה רוצה. אתה תבוא יום אחד בניסיון העשירות, בחייך, לא יחסר לך כלום. אתה תבוא אבל לא בעוד גלגול, גם בניסיון העניות, לראות איך אתה, האם אתה תגנוב או לא תגנוב. האם אתה תגנוב או לא תגנוב. כמו שיהודי אמר לנו בפסח האחרון, שהיה לפני כחצי שנה, הוא ברוך השם מחלק הרבה סלי מזון וכולו לעניים, למשפחות נזקקות, בעיר מסוימת, לא נזכיר שמות. הוא אומר, אף שנה לא גנבו, השנה גנבו, הוא אומר. מילה מחסנים, אנשים דילגו מעל הגדרות במחסנים וגנבו סחורה. אי אפשר לשפוט אף אחד, קשה מאוד. קשה מאוד לשפוט. אבל זה הניסיון, כל אחד יתנסה בניסיון שלו בחיים האלה. כל אחד בניסיון שלו, מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו, ומה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. והגדולה היא של אדם שהוא לעולם, הוא לא מאבד, והוא יודע, לא תשלח ידך, תיזהר מהחרם, כל דבר שהוא לא קשור אליך, אדם שיש בו בתוך ביתו דבר של גזלה, תדע לך, פצצה מתקתקת יש לך בתוך הבית. יש לך איזה דבר גזל בתוך הבית שלך, בחיים שלך, אתה סתם לקחת את העגלה מהסופר, משתמש בה, גנבת אותה, קנית קניות ב-400 שקל, לקחת העגלה ששווה 500 איתך ביחד. אתה משתמש במה, זה בבניין, זה בזה, לקחתי, הוא לא שם לב, אתה מחזיק גזל בתוך הבית שלך, אתה מביא את הדמים לתוך הבית שלך. ככה כל דבר שאדם שם מביא איתו, דבר שהוא דבר איסור, אתה מביא איתך דבר איסור, אסור לך להשתמש בו, תחזיר אותו מיד למי שהוא שייך, מיד למי שהוא שייך, תחפש אחריו. לכן חז"ל אומרים לנו, ויהי רעב בארץ, ותיקח האישה בית פרעה, ניסיון רביעי, משרה אמנו. אתה ידעתי כי אישה יפת מראת.
מפה מלמדים אותנו חז"ל, מעולם לא הסתכל אברהם אבינו ביופייה של שרה. מעולם. לא הסתכל ביופייה. הייתה אשת יפת תואר, יפת מראה וכולו. אתה ידעתי למה הוא נכנס למצרים, ראה את אנשים שם, ראה את אשתו לעומת אנשים שהיו שם. הבין, אמר, ישר, אמרי נא אחותי את, למען חייתה נפשי בארוח וכולו וכולו. תגידי שאת אחותי, אבל תלקח האישה, מישהו לוקח את אשתו בית פרעה, ששטוף בזימה. אברהם אבינו, אבל מאמין בקדוש ברוך הוא, זה ניסיון. הקדוש ברוך הוא אומר, עזוב את הכל, אני פה, אני אומר לך תעזוב, אני לא אומר לך מה, רק אמרתי חיי ברכה, תצטרך לבדוק בציציות, לבדוק אחריי. אתה בודק אחריי, שם אומר לך, אני תכה, עבור את כל המסרת בית האוצר ובחנו הנה בזאת, אם יתר לי, נפתח לכם את ארובות השמיים, והריקותי לכם ברכת בלי דג, מרם סרט, אני דפתת, מסרת שבת למדבית וכולו. אני אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, אני, אתה מעשרות, אני אמרתי, תיתן, את פחד, קיבל, לא בסוף החודש אם יישאר אני אתן, קיבלת את השכר שלך, מיד מפריש לקדוש ברוך הוא את שלו, מיד לריבונו של עולם. וזה אומר, בוא נזל, אני גם אשר לך לפעון אותי. אברהם אבינו לא בוחן את הקדוש ברוך הוא בכלום. בכלום. משה רבנו, משה, אנחנו אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מביאים שמשה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, לך תגיד להם, לעם ישראל, הם יוצאים וכולו. מאז שלחתני, הראות על הראות, מדוע להיראת על העם הזה? מדוע זה שלחתני? מאז באתי לפרעה, אל בדבר בעבדיך וכולו, והראה לעם הזה. אומר לו, חבל דעבדים ולא משתכחין, מה אמרתי לעבוד, בחיים לא עוררו אחריי. חז"ל מלמדים אותנו, למרות שצערו של משה רבנו כמובן היה על עם ישראל, על הצער שהם סובלים וכולו, למרות שזה היה אבל חלק מהדרך לצאת ממצרים. מהדרך לצאת ממצרים, ככה זה עובד. בצער לך ומצרוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. אבל בסוף הקדוש ברוך הוא מוציא את כולם ממצרים, את עם ישראל הוציא, את כולם יוציא. לכן חז"ל אומרים לנו, אנחנו רואים איך הקדוש ברוך הוא מגלגל שגם אשתו של אברהם אבינו נלקחת ממנו. מה יהיה איתה, מה יעלה בגורלה? חז"ל אומרים לנו, אבל ראה שרוח הקודש מלווה אותה, ראה שכינה מולה. אף אחד לא יוכל לגעת בה, וכך היה באמת. בא ברור לגעת בה, אומר, המלאך מכה אותו, ותאמר למלאך תכה, ונגעים מביא על בית פרעה וכולו וכולו, ואז הבין פרעה מה קרה פה וכולו וראה. אבל ניסיון שעמד בו, ניסיון שעמד בו אברהם אבינו, לא מערער, לא אומר מילה כלפי שמיים. לא אמר, למה ריבונו של עולם? מה לא עבר? רעב, עזב את הכל, השליך הכל. זרקו אותו על כבשן אש, שום דבר. בחיים לא שאל למה. בחיים לא אמר, ריבונו של עולם, למה? בחיים זה לא עלה על שפתיו. ולכן, חז"ל אומרים לנו, בחמישי, ניסיון חמישי, מלחמת המלכים. אברהם אבינו יוצא ונלחם בארבעה מלכים, הם וכל צבאותיהם. אומר הפסוק, חז"ל אומרים לנו, עם כמה אנשים הלך להילחם אברהם אבינו? 318 איש. חניכי ביתו 18,300 איש. אומרת הגמרא, נדרים למדבט, עמוד א' אומרת שם מהגמרא, מה זה 318? כתוב אליעזר עבדו. מי זה אליעזר בגימטריה? 318 בדיוק. זאת אומרת, אומרים לנו חז"ל ברוח קודשם, בגמרא בשם הנדרים, עם מי יצא אברהם אבינו ללחם? עם בארבעת המלכים וכל צבאותיהם שמדובר במיליארדים. חז"ל אומרים לנו חשבון מיליארדים. וניצח את כולם, אברהם אבינו ואליעזר עבדו בלבד. כי אליעזר בגימטריה 318. אז הוא ואליעזר עבדו נלחמים לבד בארבעה מלכים. מפה אנחנו רואים קודם כל גבורתו ועוצמתו. אברהם אבינו, אנחנו כבר לא מערערים. כמה תשבחות רק נגיד על אברהם אבינו, לא נספיק. אבל אליעזר עבדו. אליעזר עבדו. כתוב עליו, חז"ל אומרים לנו מפה, אנחנו רואים את ההתבטלות שלו לרבו. למה? מאיפה אנחנו למדים את זה? שאליעזר אומר לנו, התרגום מנתן בן עוזיאל אומר לנו, אליעזר, עבד אברהם, היה בנו של נמרוד. ושאברהם אבינו, נמרוד זורק אותו לכבשן האש, רואה את זה, הבן, אליעזר, הבן של נמרוד, רואה את זה. ורואה שאברהם אבינו ניצל, מיד פרש מדרכו של אביו, ודבק בדרכו של אברהם אבינו, אומרים חז"ל. כך כותב רבי נתן בן עוזיאל בתרגומו. מפה אנחנו למדים, את גודל הקרבתו, ההקרבה שמוכן להקריב אליעזר עבדו של אברהם אבינו למען רבו. מוכן להקריב. מוכן להקריב, לעזוב את אבא שלו. וחז"ל אומרים לנו שאחד מארבעת המלכים, אמרפל, מלך שינער, מי זה היה? זה היה נמרוד. נמרוד בעצמו. ואנחנו למדים שאליעזר יוצא ונמצא, שהולך ונלחם כנגד אבא שלו. למה? כי פשוט הצדק לא נמצא. הצדק לא נמצא עם האבא. הצדק לא נמצא עם האבא. אז זה פשוט, הולכים עם הצדק, עם האמת. אם האבא מחליט להרשיע, מחליט לעשות דברים שהם נגד רצון השם,
מסית ומדיח לעבודה זרה, יש כללים, יש הלכה. יש הלכה. כמו שבאו לאמרי אמת, כמו שבאו לבא לאמרי אמת מגור, בימיר יצחק, באו אליו ושאלו אותו, מי יקרא חסיד? מי יקרא חסיד אמיתי? אמר להם, כמו שכתוב בפסוק, בחומש דברים כתוב שם, משה רבנו שם מברך את שבט לוי, האומר לאביו ולאמו, לא ראיתיו, ואת בניו לא הכיר, ואת אחיו לא ידע, כי שמרו אמרתך ובריתך ינצורו, וכולו וכולו, הפסוק אומר שם. אנחנו למדים, אומר, מי זה? מי שיודע שאפילו האנשים הכי קרומים אליו, דמו מדמו, בשרו מבשרו, עושים משהו שהוא לא רצון השם, עושים משהו שהוא לא רצון השם, יודעים שהוא הולך ושואל הצעת רבו וכולו, והרב שלו אומר לו בדיוק מה נכון ומה התורה אומרת. אין פה משהו שהוא נגד השכל, שהוא לא יודע התורה, מה התורה אומרת? והוא עושה ופועל. האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו, ואת בניו לא הכיר, ואת אחיו לא ידע. כי שמרו אמרתך ובריתך ינצורו, יורו משפטיך וכולו וכולו. זו הדרך, זו הדרך. גם אם קורה מצב כזה שהאדם, האנשים הכי קרובים לו בעולם, עושים דבר שהוא הפך רצון האלוקים, והוא לא רצון השם. אז אתה תדע בצורה חכמה, ובדעת תורה, ובחוכמה גדולה, עם רגש גדול, איך לדעת ואיך לפעול ואיך להתנהג. איך לדעת, איך לפעול ולהתנהג. ולכן נקרא אליעזר עבד אברהם. על זה זכה. כי באמת התבטל לדעת רבו והתבטל לדעת תורה, נקרא עבד אברהם, עבדו של אברהם. משה רבנו זכה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, כי עבד נאמן קראת לו. ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו. משה רבנו נקרא עבדו של הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו, אליעזר נקרא עבדו של אברהם אבינו. שבח ומעלה גדולה לאליעזר, עבדו של אברהם אבינו. לכן חז"ל אומרים, אחד מעשרת הצדיקים שחסרו לגדם בחייהם, חנוך בן ארי אליהו, ואני משיח מאשר בן דוד אליעזר, אליעזר עבד אברהם, הכנס חי לגן עדן, לא טעם טעם מיתה, שבח ומעלה גדולה שלו. לכן הגמרא מסכת יומא כ"ח עמוד ב' אומרת שם הגמרא, אליעזר עבד אברהם, דולה ומשקה מתורת רבו לאחרים, מחזיק ואוחז בתורת רבו, של אברהם אבינו, דולה ומשקה מתורת רבו, זה אליעזר, לכל זה הוא זכה, למה? כי דבק, דבק בקדוש ברוך הוא. מחילה. למה? כי בכל זאת היה בנו של נמרוד, ובכל זאת התגלגל איך שהתגלגלו הדברים. שבח גדול לא. שבח גדול לא. מי אמר שביתו הייתה כמו? מי אמר את זה? אנחנו יודעים שמיצחק אבינו, אנחנו יודעים, יצא, יצחק הוא הצדיק. יש גם ישמעאל, אבל יצחק הוא הצדיק. ביצחק יקרא לך זרה. מי אמר שביתו שרצה לאברהם אבינו, שרצה את בנו של אברהם אבינו, שרצה לביתו, מי אמר שהיא צדקת? אמר לו, אתה ארור, הוא לא אמר לו, ביתך ארור. מי אמר, נכון, לא, כתוב, לא ינוח שבט הרשע על גורל הצדיקים. זה גם כתוב. אבל אולי בשורש תשמתו ראה מה קורה שם. וראה אולי מה עתידה להיות ביתו. לא סתם, לא לחימם, הדברים כתובים לנו. אבל מצד שני, אי אפשר לקחת לו את מעלותיו שהכתוב מספר עליו. זה גם אי אפשר לעשות. לכן אנחנו רואים שהניסיון החמישי שעומד בו אברהם אבינו, מלחמת המלכים. לא מתיירא. עוג מלך הבשן. אל תירא אותו, אומר חז"ל, משה רבנו, נראה את עוג מלך הבשן. למה זכה גם הוא, שהוא ניצל דווקא מכל דור המבול? למה הוא זכה? חז"ל אומרים שלא היה פגום בבריתו. כל דור המבול היו חותים בזרע לבטלה. ותשחט הארץ לפני האלוקים. מי שחוטא בזרע לבטלה, מביא מבול לחייו, לחיים שלו. מבול לעולם הוא מביא, ולחיים שלו לעצמו. ולכן עוג מלך הבשן לא היה פגום בבריתו. ולכן זכה שבדרך נס הוא ניצל. גם עם הטבע ביחד, מחוץ לטבע היה, וניצל בדרך נס עוג מלך הבשן. ולכן חז"ל אומרים לנו, שמשה הוא עד כדי כך, הוא נלחם, אברהם אבינו כנגד כל המלכים. יש מלחמה, יש מה, מלחמת לה, מלחמה להשם? לא משנה לו בכלל, מי נמצא, לא מתיירא, לא... השם לי, לא יירא. מה יעשה לי אדם? הקדוש ברוך הוא איתי, אף אדם בעולם הזה לא יכול לפגוע בי. אף אדם. כי השם נמצא איתי, ריבונו שלנו נמצא איתי. ולכן חז"ל אמרו לנו, אומרים לנו, שהניסיון החמישי זה מלחמת המלכים. השישי זה ברית המילה, בזקנותו של אברהם אבינו. גיל 99 מצווה אותו האלוקים. תמול, תעשה ברית מילה לעצמך. וכמובן הדבר הוא לא פשוט בכלל. אברהם אבינו בגיל 99, ויש שאלה כאן בכלל.
כתוב בפסוק, אימול אימול לכם כל זכר. גמרא נדרים למד ב' דורש את הפסוק שם, למד א' עמוד ב' ולמד ב' שם. אומרת הגמרא, מה זה אימול אימול? המעול ימול. אם המועל בעצמו הוא לא עבר ברית מילה, הוא לא יכול למול. רק מי שהוא מעול יכול לעשות ברית מילה. אברהם אבינו הוא מעול, הוא ערל, הוא לא מעול, אז איך הוא יעשה ברית מילה לעצמו? הגמרא יומה, אומרת שם הגמרא דף כפתת, האבות הקדושים קיימו אותו כל הכפחת, קטימו כל התורה כולה עוד לפני שניתנה. אז אתה גם חויב לכלי התורה. אז איך אתה תעשה? שאלה נוספת. בעצם היום הזה, נימול אברהם. בעצם, גזרה שווה. על איזה יום נאמר בעצם? יום הכיפורים. בעצם היום הזה, טענו את נפשותיכם. אז אנחנו רואים שבעצם היום הזה, נימול אברהם, וחלק מהמפרשים אומרים, זה יום הכיפורים. שאלה, האם ביום הכיפור, ברית מילה שהיא לא בזמנה, היא דוחה כיפור או לא דוחה כיפור? להלכה היא לא דוחה כיפור. אם המילה לא בזמנה, דחית ברית מילה, אתה לא יכול לתאם את זה לכיפור או לשבת, אסור לך. אסור לך לעשות את זה, היינו בגמרא מסכת שבת, ופלמד ב' ג' שם וכולו. דוחים, ברגע שדוחים, אסור לדחות את זה או לשבת, או לכיפור, או לזמן, אסור לאותו יום. זאת יום רגיל, דוחים. כבר המועל אומר, ביום שישי לפני שבת הוא בא אליך, אומר לך, שמע, אתה יכול למול אותו מחר. מילה לא בזמנה, מילה לא בזמנה, לא דוחה שבת. אסור, לא דוחה שבת. אם נולד בשבת, ימול אותו בשבת, דוחה שבת. כי ביום השמיני אפילו בשבת, אפילו בכיפור. אבל מילה שהיא לא בזמנה, לא דוחה, לא שבת ולא יום טוב. אז נשאלת השאלה, אברהם אבינו בגיל 99, לא בזמנה. אז אומר לקדוש ברוך הוא, תעשה ברית מילה. השתי שאלות, האחד, אני לא מעול. הוא לא היה מעול בעצמו, אז יכול לעשות ברית מילה לעצמו. דבר שני, מילה לא בזמנה, לא ידע אברהם אבינו מה לעשות. הוא מלט עצמו? יפה, אנחנו שמים בסוף את כל, והוא שם את הכאב בצד, את כל הרציונל, אדם בגיל 99 לעשות ברית לעצמו, לא פשוט הדבר. בסופו של דבר, מה אנחנו רואים? ירד הקדוש ברוך הוא, התבבט אברהם אבינו, ריבונו של עולם, מצד אחד אתה מצווה אותי, מצד שני בתורה קדושה שלך, אתה כותב לנו אחרת, מה אני עושה? ירד ריבונו של עולם, אחז בידו של אברהם אבינו, ועשה לו ברית מילה, שנאמר, וקרות עמו הברית. הקדוש ברוך הוא קרת ברית עם אברהם אבינו בעצמו. הוא עשה לו ברית מילה. הוא היה סנדק של אברהם אבינו. עד כדי כך. לכן כל התלבטות, ריבונו של עולם, שא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי? עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ. העזרה שלי, הישועה שלי, אבא שבא, היא רק ממך. לא סומך על בשר ודם. לא סומך על הרב שלי. לא סומך על אף אחד. אני בידיים שלך, הקדוש ברוך הוא. בידיים רק שלך, אבא שבשמיים. אני מאמין בך, אין לי כלום. יש לי רק אמונה פשוטה, והלוואי גם זה יהיה לי כמו שצריך. אין לי שום דבר, אין לי שכל, אין לי הבנה, אין לי דעת. יש לי רק לב שרוצה אותך, ועיניים שנשואות אליך. זה מה שיש לי בחיים האלה. כלום מעבר לזה אין לי. וזה מה שאברהם אבינו כך. התהלך לפניי! ותמים. תמימות, שלמות, פשטות, אמת. זה מה שיש לאברהם אבינו. אין לו משחקים. אין לו שתי פרצופים. הוא לא דו פרצופי, הוא אמיתי. הוא אחד, הוא אישיות אחת, אישיות שלמה, אישיות אהובה שמקרינה רק טוב. זה היה אברהם אבינו. לכן, אברהם העברי שהוא מעבר אחד לעולם, וכל העולם כולו מעבר השני. כל העולם כולו נגדך. כל העולם כולו. ואתה מנצח. למה? הם הקרו ונפלו, ואנחנו קמנו מתודת. למה? למה? כי הם הולכים עם כל מיני... אלוה שלא לא תמצא אותו, שלא קיים. אנחנו בשם השם אלוקנו נזכיר. הם עקרו ונפולו ואנחנו קמנו ונתעודד. אדוני ישיע המלך יעננו ביום קוראנו. רק אתה ריבונו של עולם. זה מה שהיה לפניו, זה מה שעמד לפניו. לכן ניסיון שישי, ברית מברית המילה. לכן חז"ל אומרים לנו, שביעי, זה היה זקנותו של אברהם אבינו. לכן הניסיון השביעי זה הברית המילה בעצמו. השמיני, כתוב שם, וישלח אבי מלך, ויקח את שרה. עוד ניסיון שעמד באברהם אבינו. התשיעי, גרש העמה הזאת ואת בנה, כי לא יראה שם בן העמה הזאת עם בני מצחק. אומרת לו שרה אמנו, גרש אותה, אבל זה גם הבן שלי. היא גם אמא של הבן שלי. לא ידע אברהם מה לעשות. כל אשר תאמר לך שרה אשתך שמה בקולה. שמה בקולה, אומר לו הקדוש ברוך הוא. מה שתגיד לך שמה בקולה? היא צודקת. אבל הוא הבן שלי גם. היא אמא של הבן שלי. מה, אני אזרוק אותם לכלבים ברגע אחד? מקרה כזה, זה מה שהיה. זה מה שקורה. לכן הירושלמי, הגמרא בירושלמי כותבת מסכת יבמות. אם אדם הלך עם גויה, לא על אף אחד מעם ישראל,
אבון גויה הוא מהחמורים ביותר, גמרא מסכת ירובין אומרת. כמובן מי שלא עשה תשובה, מי שעשה תשובה, אין דבר עומד בפני תשובה. אבל מי שלא עשה תשובה, אבון גויה עומד, אברהם אבין, אומרת הגמרא בירובין, עומד בפתח גן עדן ולא נותן להיכנס למי שהיה עם גויה. כי לא נראה מעול, כי ביכול הברית שלו כבר לא, כאילו לא עשה ברית מילה. אז אברהם אבין הוא מקנה לברית, כי הוא הראשון שמל בעולם ומקנה לברית. נותן, קשורה אחריו ככלב, אומרת הגמרא בסוטה. קשורה אחריו ככלב. ככה הדבר, ככה כתוב. כלב יכול להיכנס לגן עדן? לא יכול. אתה בא להיכנס לגן עדן? אתה לא יכול, למה? כלב צמוד עליך. אתה לא יכול להיכנס, כלב, אישיו, לא טוב, פחות מציאות טובה, לא יכול להיכנס. לכן חז"ל אומרים לנו, מביאים לנו, גרש העמה הזאת ואת בנה. אומר לו ריבונו של עולם, כל אשר תאמר לך שרה, אשתך שמע בקולה, אבל זה קורע את הנפש. זה הבן שלי, זו אמא של הבן שלי. ואת נתת לי אותה. את נתת לי אותה. בונה אל שפחתי, אולי ייבנה ממנה. את הבאת לי אותה, לא ביקשתי. זו הייתה עצתך, רצונך, העברת למידותייך. לגבור על המידות שלך. ולאחרי כל זה, זה מה שאת אומרת לי, זה לקרוא את הנפש של בן אדם. לכן הגמרא שם אומרת ביבמות, בירושלמי, מביאה ואומרת, אם קרה ואדם היה עם גויה והוליד ממנה ילד, על זה נאמר, מעוות לא יוכל להתקונן וחסרון לא יוכל להימנות. אבא מן הקויה קרוי בנה, לא קרוי בנו. זה לא ילד שלך, זה לא כלום ששייך לך. אבל אומרים חז"ל, מתי באמת, אם אתה עשה תשובה אמיתית, מתי באמת בעולם יקבל את התשובה שלך? אם הם, לא על אף אחד מעם ישראל, כן? אם הם, אם הגויה, אם הילד, אם הילד או הילדה שבאו מהגוי, שבאו מהגויה, יקרה להם איזה משהו, יעשו תאונה ויצאו מהעולם הזה. ואז הוא יהיה לך קיטרוג הזה משמיים, תראה מה ישיר בעולם. תראה מה, איזה צלם. סליחה? או שהתגיירו? כן, אבל שאלה מה הגיור הזה אומר. אם זה גיור בכפייה. אם זה גיור לשם אישות, זה סיפור אחר, אבל יכול להיות, ורוב הסיכויים, רוב הפעמים, זה פחות קורה, ברוב הפעמים, שחשקם נפשם מאלוקי ישראל, זה פחות קורה, כי זה הגדרה של גיור אמיתי, שחשקם נפשו באלוקי ישראל, לך נשוב נאישה על בית אמה וכולו, לך לשוב נאישה, אנחנו לומדים את זה מרות המואביה, כמה ונעמי ודווקא בה והכל, ולא, בכל זאת, דווקא בה, ועמך עמי אלוקייך אלוקיי, באשר תלכי אלך, באשר תליני אלין, באשר תמות ימות, וכולו, אז כל נתקיים בה, זכתה לגיור, באמת התגיירה לשם שמיים באמת. והניסיון העשרי, ניסיון העקדה, שאומרים לבן אדם, קח את הבן שלך, תעלה אותו לעולה, שחט אותו, את הבן שלך. אברהם אבינו עומד בכולם בגאון, בכל הניסיונות. עומד בכל הניסיונות שהקדוש ברוך הוא מביא לו בעולם הזה. גם את זה הוא עושה למען ריבונו של עולם. הוא לא שואל שאלות, השם אמרת, נגמר. אבל אני הקראתי בכל העולם, אנשים היו קרובים את הבנים שלהם, את הילדים שלהם לעבודה זרה. אני אמרתי לא לעשות את זה, זה פולחן, אסור לעשות את זה. פתאום אתה מצווה אותי לשבור את כל ה... את מה שאני זעקתי לעולם, אתה מצווה אותי לעשות את זה? אבל אברהם אבינו לא שואל לשאול את הקדוש ברוך הוא. לא מעלה, וישכם אברהם בבוקר! גמרא תחילת פסחים אומרת, זריזים מקדימים למצוות, למה אתה משכים? אברהם אמר לך, ריבונו שלם, קח אותו מחר, תעלה אותו לעולה. זה מה שאומר, לא, תחכה לפני השקיעה, תחכה, תחיה אותו קצת. תדבר איתו, תחבק אותו, תנשק אותו, בן שלך, כך וכך, תן לו תפעס את ליבו, תלמד איתו תורה, תעשה משהו. והשכם אברהם בבוקר, ציווי האלוקים, זה לא משנה בכלל. מנתק לגמרי. שכל ולב, מוח שליט על הלב בצורה מושלמת שאין כדוגמתה. מוח שליט על הלב, השם ציווה, הוא אמר ויהיו ציווה ויעמוד, נגמר הסיפור. שום דבר אחר, לא מעלה על דעתו של האדם אפילו. ואז אמר אברהם אבינו עומד בכל עשרת הניסיונות. בכולם. ולכן אומר בעל התניא, כותב בפרק ו', הוא כותב, והנה זה לעומת זה עשה השם אלוקים. כי כמו שהנפש האלוקית כלולה מעשר ספירות קדושות, מתלבשת בשלושה לבושים קדושים, כך הנפש דסיטרה אחרה מקליפת נוגה המלובשת בדם האדם, כלולה מעשר כתרין דמסבוטה, מעשר כתרים של תומה, שהן שבע מידות רעות הבאות מארבע יסודות רעים וכולו, ושכל המולידן הנחלקת לשלוש, שהן חוכמה בינה ודעת מקור המידות. כי המידות הן לפני ערך השכל, וכי הקטן החושק ואוהב דברים קטנים פחותי ערך, לפי ששכלו קטן, וקצר להשיג דברים יקרים יותר מהם. וכן המתעסק ומתקצף מדברים קטנים, וכן מתפארות ושאר המידות, ועושה בחינות אלו טמאות וכולו. שאדם מחשב בהם ומדבר ועושה הרי מחשבתו שמוחו ודיבורו שבפי וכוח מעשיו שבידיו ושאר העבריו נקרים לבושים לעשר בחינות אלו הטמאות המתלבשות בהן.
בשעת מעשה או דיבור או מחשבה, והן הן כל המעשים אשר נעשה תחת השמש, אשר כל אבל ורעות רוח. כותב פה בעל התניא, שכשם שיש לנו 10 בחינות דקדושה, ו10 ספירות דקדושה, וב10 מאמרות נברא העולם, וב10 עשרת הדברות, וכולו וכולו, יש גם 10 קליפות טמאות שמנסות להידבק. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, כך נע אינה אלא לשון בקשה, את מנחה ותעמוד בניסיון העשירי. למה? בזכות זה, עם ישראל קיבלו שליטה גם על 10 כוחות הקליפה שקיימות בעולם. לכן כמה מכות היו במצרים? 10 מכות בדיוק. למה? כי יש 10 קליפות שאותן צריך לשבר. ובמצרים הקדוש ברוך הוא שיבר את קליפת מצרים ונתן 10 מכות על המצרים במצרים. וזו ההבנה. לכן אברהם אבינו אומר, הקדוש ברוך אתה תעמוד בניסיון העשירי, כך נע, בבקשה תעמוד בניסיון העשירי, הוא קשה מאוד, הוא העשירי, נרוץ תחילתן בסופם, תעמוד בו. ואז כל הברכות שבעולם התקיימו בחר בזרע זרעך עד עולם. וכך היה, וכך היה. ולכן שאנחנו רואים את פרשתנו שבה אנחנו נמצאים, ואנחנו מגיעים אליה, אז הלימוד, כל שנה לימוד של עצמו, ואדם קורא, ואדם שונה, אבל כשאדם מחפש איפה אני אברהם אבינו, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי אברהם יצחק ויעקב? איפה אני ריבונו של עולם במשבצת הזאת? איפה אני משליך? איפה אני עושה מסירות נפש? אין לנו בדור הזה מסירות נפש. יש מסירות הרצון. מסירות הרצון. אף אחד לא עומד לך עם אקדח על הראש אם תקיים תורה ומצוות או לא תקיים. אין את זה. אין את זה. לכן חז"ל אומרים לנו, אומר המהר"ל מפראג כותב, מהי מסירות נפש? עבודת השם מעבר לכוחות וליכולות שלך. זה המסירות נפש. שיש לך עבודת השם שאתה אומר, מה אני אקבל לעצמי כזו? זה מעבר לכוחות וליכולות שלי. מה, אני אשים ציצית? אני אלך עם ציצית, אני גם ככה חם לי. גם ככה אני מחפש כל היום מזגן, אני אשים ציצית. יש אחד בשבילו זה מסירות נפש. אשים ציצית על גופו כל הזמן. שום תשים עליך המלך, כותב בעל התניא. אתה שם עליך את הקדוש ברוך הוא. יש אחד, מה, אני אתחיל עבודת קדושת העיניים? כמה העריך רבי יעקב אבוחצירא, בכל ספריו, פיתוחי חותם, מחשוף הלבן, וכל כל ספריו, כל הקדושה של האדם, הכל מהעיניים והברית. זה הקדושה. אין אדם בחיים, כל מקום שאתה מוצא גדר לערווה, אתה מוצא קדושה. ככה זה אמרו לנו. לעולם לא תמצא מקום שיש בו קדושה, אם אין בו גדר לערווה. לכן אם תאורי רב מקבל נשים או אישה לבד בחדר סגור, לא משנה איזה שם יש לו, ואיזה טייטל, ואיזה גלימה, ואיזה אורך של זקן, ואיזה גובה של מקבעת, זה לא משנה, וכמה אנשים אתה רואה בתור, אתה בכלל לא משנה כלום. רשע מרושע יקרה. כי אתה עובר על התורה. משה רבנו לא יכול לעבור כקוצו של יוד מהתורה. משה רבנו, אז עם כל הכבוד לכל הרבנים בדורנו, כולנו עפר לכפות רגליהם, אבל אף אחד לא יכול לעבור לקוצו של יוד מהתורה. אף אחד לא יכול להיות. לכן תברח משם. תברח משם. כבורח מן האש. כבורח מן האש. למה זה לא יכול להיות לעולם? מי שעובר על איסור ייחוד, תקנה, מזמן דוד המלך, איסור ייחוד. תקנה, דוד המלך תיקן. אתה אומר מה, אני לא... בסדר. בסדר. לא לעולם חוסן. גם אם אתה חזק, אתה לא יכול לעבור על התורה. אתה לא יכול, רבי מאיר עמד ליפול בגמרא בקידושין פי א', רבי עקיבא עמד ליפול. אם לא הם אחוזים בשמיים, יזהרו ברבי עקיבא בתורתו וברבי מאיר, אמר להם, השטן, אני שופך את הדם שלכם, הייתם מתלוצצים בעוברי עבירה, אני אראה לכם מה זה. אל תצחק אף פעם. לכן חז"ל אומרים לנו, אומר המהר"ל מפראג, המסירות נפש בעבודת השם זה כל דבר שהוא מעבר לכוחות וליכולות שלך. אתה אומר, תשמע, אני אתחיל לעבוד את השם ברמה כזאת? ברמה כזאת, כן. מה זה קשור אליי? זה תשאיר לרבנים, תשאיר לצדיקים, למדבב צדיקים. באמת? חז"ל אומרים לנו, אם אתה לא שואל את עצמך, מתי יגיעו מעשה למעשה אבותיי? יש אחד מה הוא שואל את עצמו? מתי יהיה לו בחשבון 10 מיליון דולר? זהו, שואל את עצמו כל יום. איך הוא עושה את זה? איך הוא מביא את המכה? איך הוא עולה על הגל? איך הוא עושה סטארט-אפ? איך הוא הולך וממציא פטנטים? ואיזה ביזנס הוא מקים? זה כל, הוא שואל את עצמו 10 פעמים ביום. 10 הדברות את זה אצלו. יש כאלה שזה המגמה. אבל חז"ל אומרים לו, אל תטעה. אל תטעה. מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי אברהם, יצחק ויעקב? מתי זה יגיע? מתי אני אוכל, יעקב אשתם יושב אוהלים,
יעקב אבינו יכל ללמוד 24 שעות רצוף, ואולי גם יותר מזה רצוף, בלי להסתכל אפילו, בלי שום דבר. מתי אני יוכל לשבת 8 שעות, ללמוד, בלי עולם? אני והקדוש ברוך הוא. אין טלפונים, אין הפרעות, אין שום דבר. אני והקדוש ברוך הוא. אף אחד אחר לא. בוא נראה אותך. בוא נראה את האדם. יגידו לו 8 שעות, תצבע בית שלם, הוא צבעי, אין לו בעיה. אין לו בעיה. 8 שעות תעשה מערכת אינסטלציה לאיזה וילה חדשה שבונים, שאתה בא ועושה את כל הפרויקט, אין לו בעיה. 8 שעות שב תלמד תורה, אחרי שעה, גם השעה הזאת, שעה וחצי כבר, הכיסא אומר לו, קום ממני, קום ממני, הכיסא מדבר איתו, הוא מרגיש איך הכיסא מדבר איתו כבר. הוא אומר, התעליתי לדרגה כל כך גדולה ברוך הקודש, שאני שומע מה הדומם אומר לי, ואני כבר אומר לי, הכיסא קום ממני. הוא לא יכול, סוגר את הספר, העיניים, זה. נסתכל על המניות רצות כל היום 10 שעות, לא היה לך בעיה. נסתכל על התורה שעה וחצי, שעתיים, זה היה לך בעיה, נכון? וזה כן היה לך בעיה. ככה זה עובד, ככה יצר הרע עושה. אבל לבטל תורה בשעת נפש הוא גם ביטל תורה. בשעת נפש! עומד, הולך לאיזה אצטדיון, מפצח שעתיים גרעינים כמו בבון, בשביל לראות קבוצת כדורגל. מעשן נרגילה. אברך, מעשן נרגילה שעתיים, זה אין לו בעיה. זה אין לו בעיה, זה בשעת נפש מבטל את התורה, בז לה בשעת נפש. אוי לאין לבריות מלבונה של תורה, אמר רבי יהושע בן לוי. מה זה אוי לאין לבריות מלבונה של תורה? אתה בא לשכן שלך למעלה, מעליך, בקומה, בבניין, דופק לו. מה שלומך משה, איך אתה מרגיש? ברוך השם, אבל אוי, אל תשאל, הזיווג הילדים, עדיין לא התחתנו, לב כואב, אוי. איך לשכן למטה, יעקב, מה שלומך? אסור להתלונן, אבל אוי, אל תשאל, הפרנסה, אתה עולה עוד שתי קומות למעלה, מה שלומך, יצחק? ברוך השם, אבל הבריאות, אוי, הבריאות. אומר רבי יהושע בן לוי, כל אוי שקיים בעולם, כל אוי שתגיד, מלבונה של תורה. הכל מלבונה של תורה. כך אומר רבי יהושע בן לוי. אם אתה אומר אוי, זה רק מלבונה של תורה. תלמד יותר תורה, תשקיע בה, תאהב אותה. כמה היא חשובה לך. שמעת דבר חידוש, משהו, תספר אותו, דבר עליו. מרבה תורה, מרבה חיים. תרבה את התורה. יגדיל תורה ויהיה אדיר. כל דבר אחר זה מלבונה של תורה. לכן חז"ל אומרים לנו שהמסירות נפש, אומר המהר"ל מפראג, היא כניסה ליהדות. זה הכניסה של כל דבר שקשור ליהדות. כי האדם שעושה מעבר ליכולות שלו, אומר המהר"ל מפראג, סודק. חומת הטבע. אלו מילותיו. אדם שעושה מעבר ליכולות שלו, יש משהו שאתה רוצה מהקדוש ברוך הוא שאולי לא כתוב לך. שאולי, אתה אומר ריבונו של עולם, יש טבע מסוים. איך אתה סודק את חומת הטבע, שובר אותה. תעשה משהו שמעבר ליכולות שלך. תקריב למען הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו ראה את זה. אמר לו הרב ריבונו של עולם, אברהם אינו מוליד, אבל צא מההצטגננות שלך, צא מזה. תפסיק להכניס אותי, להלביש אותי בעולם. אני מעבר להבנה השכלית של כל יהודי. עם ישראל מעל המזל, אנחנו לא בתוך המזל, אנחנו מעל המזל, גמרא שבת קנ"ו. עם ישראל מעל המזל, אל תחשוב שאני מוגבל למשהו. אל תגביל אותי, אם תגביל אותי אני אהיה מוגבל כלפיך. אבל אם תבין שאני לא מוגבל, ואין דבר בעולם, היד השם תקצר, שאני לא יכול לעשות, להושיע במעט וממרב, שום דבר, כל העולם בידי. תעשה מעבר ליכולות שלך, תדע לך, אתה סודק את חומת הטבע. אני אשבור את הטבע, אני אשבור את העולם הזה בשבילך. כי שברת את האישיות שלך, שברת את הנפש הבהמית שלך. הקרבת את הגוף שלך, הקרבת את הכל בשבילי. אני לא אקריב בשבילך, אני לא אעשה למענך. נאמן הוא בעל הבית שישלם לך שכר פעולתך, על מי זה נאמר? על הבוס הישר שלך שאתה עובד איתו 20-30 שנה, עם כל הכבוד הזה שהוא ישר, עליו זה נאמר? בעל הבית זה בעל הבית של העולם הזה, זה ריבונו של עולם, הוא נאמן באמת. הוא נאמן באמת. ולכן חז"ל אומרים לנו בגמרא בסנהדרין ק"י עמוד ב', אומרת שם הגמרא, על הפסוק, אספו לי חסידיי, קרותי בריתי עלי זבח. מי אלו? אלו חנניה, מישאל ועזריה שמסרו נפשם לתוך כבשן האש. עלי זבח מי אלו? רבי עקיבא וחבריו שמסרו עצמם לשחיטה על דברי תורה.
מסרו את החיים שלהם, היו מוכנים למות בשנייה אחת. לא ינידו עפף, בשנייה אחת. יש כאלה גיבורים. יש גיבורים בעם ישראל. יש גיבורים. איזה 20 שנה, איזה חייל שקפץ על איזה רימון שזרקו לפלוגה, קפץ, התעטף עם הגוף שלו על הרימון, שהוא ייפגע. שאספו את האיברים שלו, שהוא ייפגע, אבל שהאחרים שלו, שהאנשים שאיתו, היהודים האחרים, לא ייפגעו. אלה גיבורים, גיבורי, שהעולם עומד עליהם. העולם עומד עליהם. השיעור יהיה ללו נשמתו, ריבונו של עולם ודאי יודע מי זה, את שמו. לכן, אלה אנשים שאין, הפה לא יכול למדוד אותם. השכל, להבין אותם, מה זה הקרבה, מה זה אדם? מה זה להקריב בשביל אדם אחר? מה זה לתת למען יהודי אחר? אברהם אבינו החליט את החיים שלו להקריב בשביל כל האנושות כולה, שיכירו וידעו מי זה ריבונו של עולם. והקדוש ברוך הוא מביא את הכל, אתה דואג לרוחניות, הקדוש ברוך הוא משיב את הכל, כל הגשמיות. אברהם כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב, הכל יבוא. תדאג לעולם הרוחני שלך, שלך ושל עם ישראל, הברכה תגיע, אתה תהיה כלי מחזיק ברכה. אתה תהיה כלי שראוי שהברכה תגיע אליו. כמו אברהם אבינו זכה לזה, אנחנו רואים את זה. אורך ימים מימינה ובשמאלה, עושר וכבוד. הכל יגיע. את חכה, אל תעשה את זה בשביל זה. ריבון, כל המקיים את התורה מעוני, סופו לקיימה מאושר, תדע לך את זה טוב. זה משנה, חזל אומרים לנו. כל המבטל את התורה מאושר, סופרו לבטלה מעוני. היה לך והכל והכל, וביטלת את התורה, בסוף אתה תבטל אותה גם מעוני. אבל שאדם אומר, אני מחליט לעשות מפנה בחיים. מפנה. לקחת אותם ניסיונות, אותם דברים שאברהם אבינו התנסה בהם, שאברהם אבינו חי אותם, היה בהם. מסע את הכל, כי זה לימוד לכולנו. זה לימוד לכל אחד ואחד מאיתנו. המילדות העבריות, חזל אומרים בפסוק, שפרה ופרוע גמרא בסך הסוטה, דף י' כתוב שם. ויומר בילדיכם את העבריות וראיתן על האובניים עם בנו ועמיתן אותו ועם בתי וחיה. הם שמעו לפרו? פרו מצווה אותם. מה תגיד? אני, אתה עכשיו איזה פקיד באחד מהמשרדים הממשלתיים. אתה חייב להיות לויאלי למערכת שבה אתה עובד. אתה פקיד במשרד ממשלתי כזה או אחר. אבל אתה רואה ואתה שם לב לרחש בחש מאחורי הקלעים, איך שהולכים לעשות עוול לבן אדם מסוים. הולכים לעשות לו עוול. הולכים לעשות לו עוול למישהו מסוים. ואתה תגיד, מה אני בסדר, מה אני חייב להיות ליאלי למערכת שלי, שבה אני עובד. או שאתה איש צדק. עושים עוול, אני אתן אתכם חלק. תדעו לכם את זה. וכמה כאלה יש? כל מיני אנשים בכל מיני משרות, בכל מיני זה. אתה צריך לדעת לשמור את החומר הנכון. ולהגיד לאותן אנשים, רגע לפני שהכל קורה, הנה אני, הכל פה מתועד, איך שאתם הולכים לעשות עוול למישהו, אתם תעשו תנועה לא נכונה כלפי אותו אדם, אני לא רוצה להרע לכם, אבל אתם לא תראו ליהודי. סתם אתם לא תעשו לו עוול. אם אתם תעשו לו, יעלה בפרנסה שלי, ימצא מקום עבודה במקום אחר, אני לא מפחד מעבודה. צריך לנקות בניינים, גם תנקה בניינים. כל עבודה מכבד, פשט נבלה בשוק, ואל תצטרך לבריאות, הגמרא אומרת. מה בשרים קופית ג' כל עבודה שיהיה אני אעבוד, לא משנה. אבל אם אתם תעשו, תדעו לכם, כל העולם ידע מי אתם ומה אתם ואיך אתם מתנהלים ומתנהגים. ככה אתה צריך לעשות. כמה בנות ישראל יש כאלה שמוטרדות בכל מיני מקומות? מהבוס, מהמעסיק, מהמנהל, מהאחראי, נשואות, רווקות, כל מיני כאלה. שהוא מנצל את המעמד ואת הכוח שלו. צריכה להיות חכמה איך לעשות את זה. אך לדעת שיהיה לך הכל מתועד, שאם מישהו יעז לדבר כלפייך, תגידי לו, לך גם יש משפחה, ואישה, וילדים, ומקום עבודה, ויש לך ממונים, ויש לך אחראים מעליך, אתה בשנייה אחת יכול לאבד את הפנסיה שלך, ואת החיים שלך, ואת הכל. אל תתעסק לעולם עם בנות ישראל, בטח שלא איתי, איתי בטח לא תתעסק יותר. לא תנסה אפילו! אבל תיזהר לך אם הנשמע שאתה מתקרב לאחת השוטרות, הפקידות, העובדות, תיזהר לך. תיזהר לך. ההפסד שלך, כל אדם שהוא עם כוח גדול, יש לו הרבה יותר מה להפסיד ממך. הרבה יותר מה להפסיד ממך. אז תיזהר לך. תיזהר לגעת או לחשוב על בנות ישראל. תיזהר לעשות משהו שהוא נגד האלוקים, אתה תישא בתוצאות. יש כאלה, לא חסר. בשום מקום.
צריך להיות חכם איך לעשות את זה. כשאתה תחזיק את הדברים האלה, אתה לא בא להערה לאף אחד, אבל אתה לא תראה שמישהו עושה עוול, תשב בצד ולא תעשה כלום. בידיכם את העבריות וראיתן על האובניים, אם בנו ועמיתן אותו, ואם באתי וחיה. פרעה הרשע אומר להם שפרה ופרועה, ליוכבד ומרים, אם זה בן תהרגו אותו, כי ככה ציווי שלי. פרעה מצווה אותם. כולם פחדו רעדו מפרעה. הם שמעו לו, לא. אלא אומר הפסוק, ותראינו מילדות את האלוהים, ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. לא פחדו, מי זה? לא איזה ממונה, מפקד, בעל הבית, בוס, מנהל, מנכ״ל, לא. לא אחד כזה, זוטר. מלך מצרים. מהאנשים הכי חזקים שהיו באנושות. לא שמות על אף אחד. ותחיינה, ותראינה מילדות את האלוהים, ולא עשו כאשר דיבר אליהם מלך מצרים. ותחיינה את הילדים. הם לא שמות למלך. מורדות בו, סיכון של חיים ומוות. אבל הן עושרות נפש. ומה התוצאה, מה הפסוק אומר? ויתב האלוהים למילדות, ויראו העם, ויעצמו מאוד. אומר רש"י, מה הטובה שעשה להם? בתים, בתי כהונה, ולוויה ומלכות. הנה בגמרא בסוטה י"א עמוד ב'. כל זה זכו. כל טוב תזכה. הכל, הקדוש ברוך הוא לא יוריד לך בשום דבר. למה? לא עשית משהו בשביל לשחות משהו ממישהו, לא. בשביל הצדק. עשית בשביל הצדק, כמו שהייתה חבורה בארצות הברית, שכל איזה מישהו שלא רצה לתת גט לאיזה אישה, רצה לתת גט לאישה, לאשתו, היה מגיע לגט, עינה אותה. לא רצה לתת לגט, סירב לתת גט. היו הולכים לחבורה מסוימת, 50 אלף דולר, תופסים את ההוא, מסבירים לו עם קצת כמה עלות וקצת שינוי קלסטר פנים שעושים לו שאמא שלו קצת לא תזהה אותו, מהר בוא איתנו לרבנות אין לגט, וזהו, בסופו של דבר תפסו אותם FBI וכולו וכולו, עשו דבר מבורך, במובן מסוים, אולי לא במכות, לא בזה, היה צריך להסביר לבן אדם, אל תענה אותה, אתה סתם מענה אותה וכולו, מגיע לגט, ייתן לה, אתה עשה לרע בחיים, אתה המשכת בחיים שלך, התחתנת, נסעת אישה על אישה, ועשית עבירות וכולו. תשחרר אותה, אל תשאיר אותה אשת איש. תשחרר אותה, אל תיתן לה לסבול. אם היו עושים את זה לשם שמיים ולא בשביל הכסף, אף אחד בעולם לא היה תופס אותם. כי עשו את זה לשם שמיים. ושעשית את זה בשביל הכסף, אני אשחוט אותם, אני זה, אני זה. אז אתה לוקח את התורה כקרדום לחפור בה, לא יהיה לך ברכה וסייעתא דשמיא. אתה לא עושה את זה בשביל להרע לאף אחד. אתה עושה רק בשביל להיטיב. רק בשביל להיטיב. לכן כל אדם צריך לדעת ולראות, כמו שאומרת הגמרא מסכת נידח אף זין ברכות סמ"ג עמוד ב', כל המנבל עצמו על דברי תורה לבסוף מתנשא. אין לך בעיה לנבל את עצמך על דברי תורה. אתה תנבל את עצמך, לא אכפת לך מה יגידו עליך. יגידו עליך נבלה, מנובל. אבל זה הדברי תורה, זה אתה יודע ב-100% רצון השם? בורא עולם לבסוף מתנשא, יגביא אותך מעל כולם. כי זה כוחה של האמת. להגביה מעל כולם. להגביה מעל כולם. בטל רצונך מפני רצונו. כדי שיבטל רצון אחרים מפני רצונך. לכן הפסוק אומר בתהילים, ישמח לב, מבקשי אדוני. מי שמבקש את הקדוש ברוך הוא, מי שמבקש את ריבונו של עולם, ישמח הלב שלו. בורא עולם ייתן לו שמחה. לכן אברהם אבינו זכה לכל טוב הוא, וכל זרעו אחריו. למה? כי הוא יודע. יש דרך בעבודת השם, בעבודת האלוקים. איך עושים אותה? איך נכנסים לשער? זה השער לאדוני, צדיקים יבואו בו. איך נכנסים בשער הזה של הקדוש ברוך הוא? איך נכנסים אליו? איך באמת נוגעים, ריבונו של עולם, להיות אחוז ודבוק במקום הברכה? מושכני אחריך נרוצה, הביאני המלך עד הרב הפסוק, הפסוק ממשיך. מושכני אחריך נרוצה, ריבונו של עולם, תן לי לרוץ אחריך. מה התוצאה? הביאני המלך עד הרב. שם ישראל ודאי נוהג בצורה כזאת, ורואה את האמת והצדק, ואת אותן ניסיונות שהעולם, נתת ליריעך נס להתנוסס. ירא שמיים יעבור ניסיונות. אתה תוכיח כלפי שמיים לכל פעם עלייה של מעלה, מי זה שמוכן לעשות הכל למען הקדוש ברוך הוא. אין דבר בעולם, לא לזרוק אינטרנט מהבית שלך, מהחיים שלך, טלוויזיה, עיתונים, שטויות, לא, זה בקל.
זה קל אמור להיות בשבילך. אין דבר בעולם שאתה לא מוכן לשים ריבונו של עולם, הנה קורבן, נותן לך. תן לי רק שמח אותך אבא שבשמיים. תן לי שיהיה לך נחת, ריבונו של עולם, אסף לך נחת. תן לי, זה מה אני רוצה. זה מה אני רוצה. יהודי שחושב ככה, מתנהל ככה, ודאי וודאי, שברכת האלוקים על ראשו, אברהם אבינו עומד בשערי גן עדן העליון, ומשם מלמעלה משתבח בו, מול כל הצדיקים, מול כל פמליה של מעלה, זוכה ומקוים באותו אחד שמוכן לעשות הכל, כמו שאברהם אבינו עשה הכל למען האלוקים, הקדוש ברוך הוא ודאי משתבח בו, וכך השתבח ריבונו של עולם, בנו, במעשינו, לפניו יתברך, נזכה לעשות רצון האלוקים כרצונו, ועל ידי זה יקוים הפסוק, מצאתי את דוד עבדי, ובשמן קודשי מחשכתי, בביאת מלך המשיח, ובניית בית המקדש השלישי, בקרוב ממש בעזרת השם.